בניגוד לאופ, אופה אומר לעצור. למרות התור, למרות המים, למרות הכל, הנה התחלנו את הלסה. המשמעת. מה את אומרת על הבזבוז מים פה? חבל על הזמן. עלי שלכת ינסו בזרם שוב כמו מעט נקרא לה ישוב בונים פה שכונה. ואחר כך, כשכולם ירצו לבוא לגור פה, כל דירה כזאת מתחת לטף נחלק ל4 דירות. 4 כיווני אוויר, נוף לאגם. נוף לאגם ויש אפשרות לפטיו, אפשרות להרחבה. Well, if I had a hammer, I'd hammer in the morning, I'd hammer in the evening, all over this land. I'd hammer in the morning, I'd hammer out between my brothers and my sisters, all over this land. Well, if I had a pill, I'd ring it in the morning, I'd ring it in the evening. כל החיילים ברחו. החיילים ברחו. איזה... עדיף שלם ארוחת גורמה. אין עם בי לצאת למלחמה. $70. $70. I'd sing it in the morning, I'd sing it in the evening, all over this land, I'd sing that danger. כבר גמרתי. את הסוכריות גומי גם כן כבר סיימתי. אין. זהו, זה מה שקורה כשזוגיות מוכחשת. אפשר לנצל אותה. צריך לנצל אותה. מישהו פה בונה דברים כל הזמן. המלכה? זה אחרי לילה. The day was young, the sky full of sun, Crystal River shivered in the earth's backbone, when old man heard the comforting words of the wolves singing high. יש ברגליים, נשאר בין הרגליים, אבל יש משהו חדש, אני מזמין את כולם לאכול ממנו. We're going to eat you today. This is a nice salmon. יפה עוד מה? יש עוד אחת. Steps aligned in rhythm, giving time to grow. In humble face, old man was amazed by the wolves singing high, dancing low. There before his eyes he saw a portion of the ice did thaw, and lo and behold, there sprang a buffalo. Upon this occasion, a portion of creation was released in pairs. הופה, לך האצבע. אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו. זה הדג הראשון בחכה החדשה שלי. והבטחתי לאלי שהחכה שלי תתפוס. מסרק שערו והולך עם מקל ומגבר. בוקר רוח קלה בית ירוק, דלת אדומה, קלינג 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 בפעמון. בוקר טוב אדון שוקו, בוקר טוב אדון שוקו, מה נעשה? אולי נלך לבקר חבר שלנו אדון שוקו אחר. שוקו, שוקו. אי אפשר לדעת מה יש, אז זה הפתעה, כל ערכה זה הפתעה אחרת. כל פעם שאני אורז, אני לא מבין איך הכל נכנס לתוך הקייק. מההתחלה. וכל אריזה שונה מהקודמת, לכן אני לא רוצה שום דבר. נראה לי שמתבהר. wishful thinking. תזכרו את זה. אוקיי. לפני צהריים טוב, מה נעשה? אולי נלך לבקר חבר
לנו אדון שוקו אחר, שוקו, שוקו. יצאתי להשכין אתמול בלילה, נגעתי בטארפ וקיבלתי מקלחת מהראש. חיים. על ספסל בגן יושבת ופרחים בשערה, שרה עם הרוח הקרירה, ועיניים צוחקות לה נפש מקצרה, ושורק שחף מכפה. יש לך שמש בלבך, בוא והושט לה את ידך. חתלתול אחד מופיע במעץ שבסתרה, ומביט בשקט לעברה. על הספסל יושבת ושקועה בחלומות, ועיניה את נעצמות. אם יש לך שמש, יש לך שמש, יש לך שמש בלבך, ובשקע את ידך. תפסתי את הדג הזה בדיוק באותו יום שנגמר לנו האוכל, שיהיה מה שנקרא ארוחת ערב לחבר'ה. תראו איזה יופי. אמנם הוא נתן לי פרייט כמו שצריך, אבל נהניתי מכל שנייה. עכשיו הוא יצא להגיד הייתי באלסקה. יש לך שמש, יש לך שמש בלבך, בוא והושט לה את ידך. יש לך שמש. רגע, אני סופר חבר'ה, להכין יד על הקודקוד, להכין יד על הקודקוד, להתכונן, אנחנו ביצועים, לא לזוז, הנה מעבד, לא חיים!